בוץ בן 3, והוא קצת מטורף, כי הוא הגיע לגיל מבוגר והוא רוצה להיות אחראי על הבית ומנהל הלהקה, לכן הוא משתין ומחרבן בבית, והוא קצת לא בסדר. אני אראה לכם למה אני מתכוונת. הנה דס ישנה איתו. תראו, דס לא מצח אותי. אפילו כשמעטפים אותו בביצועים פשוטים, עדיין אפשר לשמוע אותו נואם בפראות. במיוחד מעטפים אותו למטה, הופכים אותו על הגב. פה גילחו אותו. הוא ממש חמוד ככה. יש לו פה בלי כלום, וכאן עם שיער שמדגדג לו שמלטפים אותו שם. חמוד.